מאחורי כל משפט של פוליטיקאי, ניסיון שכנוע, פייק ניוז, או אפילו אמת לאמיתה, מסתתרת תורה שלמה. קוראים לה אומנות השכנוע, הרטוריקה. יש 5 טכניקות שאהובות על הפוליטיקאים שלנו במיוחד, וחקירות נתניהו מספקות שפע של דוגמאות לכל אחת מהן. הטכניקה הראשונה נראית ככה. קוראים לה בג'ודו סומי גאשי, וברטוריקה הסכם ותקוף. השלב הראשון בטכניקה הזו הוא להסכים עם מי שתוקף אותך. אני מכיר את בנימין נתניהו היטב, ואני יודע עד כמה הוא אוהב את מדינת ישראל. גנץ פונה כאן בעיקר לאנשים שמעריכים את נתניהו, ומסביר להם שהוא לא סתם אנטי ביבי על אוטומט, וככה גורם להם להקשיב לו. אבל בנימין נתניהו, שאני הכרתי, לא היה גורר את המדינה ואת העם למצב שבו יש ראש ממשלה בחצי משרה. גנץ הופך את הטיעון ומשתמש בו לצרכיו. הנה עוד סצנה כזו. שלב ראשון. אכן, היועץ המשפטי לממשלה נמצא כבר 2.5 תחת מתקפות. שטייניץ, שמשתמש בטכניקה, מתחיל בלהסכים. אכן, היועמ"ש מותקף. ככה הוא מרכך את ההגנות של מי שמולו. דקל או הקהל בבית יכולים לחשוב ששטייניץ מסכים שחבריו למפלגה תוקפים את היועמ"ש. אבל אז... אבל המתקפות הקשות והחריפות ביותר, כולל קריאות הגנאי, ההפגנות היו מצד אהוד ברק, מצד המפגינים מהצד השמאלי של המפה. הפתעה! האסטרטגיה הזו של הסכמה ואז תקיפה מאפשרת ללכת לקראת היריב רק כדי לנצל את הצעד הזה לחיזוק הטיעון שלנו. צעד אחורה והפלה למזרן. סומי גאשי. הלאה, מה יותר טוב מלהאשים את הצד השני בצביעות? הצבעה לצבוע. במקרים אחרים של מתנות, לדוגמה ראש הממשלה אולמרט שקיבל במתנה עתים יקרי ערך, שם היועץ המשפטי לממשלה דאז קבע שאין טעם לחקור אפילו. נתניהו טוען שנוהגים כלפיו בצביעות ומפלים אותו לעומת אולמרט. איפה ואיפה. אותי שוקלים להעמיד לדין, ואותם אפילו לא חוקרים. עולם הפוך. כדי להשתמש בטכניקה הזאת, צריך לקחת 2 מקרים דומים שקיבלו יחס שונה. הטיעון הזה פונה לחוש הצדק שלנו. אם אנחנו הגונים ומוסריים, אנחנו חייבים להסכים. אבל מי אמר ש2 מקרים דומים הם בהכרח זהים? ואפשר גם להצביע על צביעות וחוסר עקביות של היריב עם עצמו. הרשה לי להזכיר את שאמרת והרשה לי לצטט. ראש ממשלה ששקוע עד סבר בחקירות, קיים חשש שהוא יכריע הכרעות על בסיס האינטרס האישי של ההישרדות הפוליטית שלו. נתניהו אמר משהו אחד, הוא מתנהג עכשיו באופן אחר. גנץ מאשים אותו בצביעות שנובעת מחוסר עקביות. אבל אף על פי שלא נוח לנו עם זה שאנשים משנים את דעתם, זה לא הופך דווקא את הדעה הנוכחית לשגויה, אולי הם טעו דווקא אז. על אף שברוב המקרים הפוליטיקאים אוהבים להכיל אותנו בחפית עם המסרים שלהם, מדי פעם הם בוחרים בטכניקה הפוכה. תרגיל מחשבתי, בכל זאת, אתגר, כי זה דורש יכולות אינטלקטואליות שאין לי. הפוליטיקאים מציגים לנו רעיון, אבל רגע לפני המסקנה החותכת, הם משאירים אותנו עם סימן שאלה. אם סיקור אוהד זה שוחד, איך אפילו לא חקרו את יאיר לפיד, שנפגש בחשאי עשרות פעמים עם נוני מוזס? הצבעה לצבוע, זוכרים? הדובר רומז שברור מה המסקנה שאנחנו, הקהל, אמורים להגיע אליה. וזה גורם לה להיראות כל כך טבעית ומובנת מאליה, כמו תשובה לשאלה רטורית. עוד דוגמה. בואו נדמיין את מציאות חיינו כאשר ראש ממשלה נאלץ לעבור בין החלטות על גורל בנינו להתנצחות עם עדי מדינה. די ברור שגנץ מבקש שנדמיין שחיים כאלה הם בלתי אפשריים, אבל הוא רוצה שנגיע למסקנה הזאת לבד, בלי שזה יצא לו מהפה. הטכניקה הרטורית הזאת חזקה מאוד, כי היא מאפשרת לנו חיבור רגשי חזק יותר למסר, כאילו חשבנו עליו לגמרי לבד. תכסיס רטורי נוסף שחביב במיוחד על הפוליטיקאים שלנו הוא מצב החירום. הערב הוא ערב קשה למדינת ישראל ולאזרחיה. המטרה של יצירת מצב חירום היא להמחיש לצופים שאנחנו בעיצומו של משבר שמעולם לא נראה כמותו, להפחיד אותנו ולגרום לנו להיות דרוכים. בפעם הראשונה בתולדות המדינה פותחים בשימוע כמה שבועות, כמה ימים לפני הבחירות. כל אזרח ואזרח מבין שהעיתוי הזה הוא שערורייתי, ושהוא נועד להפיל את הימין מהשלטון ולהעלות את השמאל לשלטון. מצב החירום אומר שאנחנו חייבים להיחלץ מהסיטואציה בהקדם האפשרי, ולשם כך חייבים לבחור באדם הנכון שיוביל אותנו בשיקול דעת ובאחריות חזרה אל חוף המבטחים. כמובן שהעולם לא מתנהל כל הזמן בחירום, ולא הכל שחור ולבן. או שכן, שחור ולבן. אם הוא לא יהיה בשלטון מבחינתו, הוא יגמור בכלא. אבל אמרו להם, או שאתם נותנים משהו שקרי על נתניהו, או שאתם תיכנסו לכלא. החיים בינאריים, 0 או 1.
ויש רק אופציה נכונה אחת. או שמירה על שלטון החוק, או נתניהו בשלטון. יש כאן מאבק בין טובים לרעים, בין צדק לעוולה, ולנו, הקהל, יש את הזכות להתגייס כדי לנצח את כוחות האופל. רק בעיה קטנה, כמעט אף פעם אין רק שתי אפשרויות, אלא הרבה יותר. אבל לפוליטיקאים זה לא ממש משנה. הם צריכים להיבחר וימשיכו להשתמש בכלים רטוריים שונים. חלקם לגיטימיים יותר, חלקם פחות, וגם כאלו שהם שקרים של ממש. אי אפשר למנוע את זה. אבל כן אפשר לזהות את הטריקים, להצביע על המניפולציות ולהיזהר. וכן, גם לאמץ חלק מהטכניקות לחיים שלנו.